היום כבר כולם יודעים שעסקים קטנים ובינוניים זה דבר גדול. רעיונות חדשים, יוזמות חדשות, וכמובן אנשים חדשים הופכים את העסקים הקטנים והבינוניים למנוע הצמיחה הכי משמעותי של המשק הישראלי. לכן אנחנו בבנק הפועלים משקיעים מאמצים רבים כדי לסייע לבעלי העסקים להתבסס, לגדול ולהתפתח. שביל העסקים של ישראל ויום העסקים הקטנים שהתקיים השנה בפעם השישית הם רק חלק קטן מפעילות רבה וענפה. אז מה עוד אנחנו עושים? קודם כל אנחנו מקפידים להיות איתכם בכל צומת. חוץ מזה, הכשרנו בנקאים מומחים לעסקים בפריסה ארצית שיודעים ללוות בעלי עסקים, והכל כדי שעסקים יוכלו לקבל את ההחלטה הנכונה ביותר עבורם. הקמנו את קרן פועלים לעסקים בשיתוף כלל ביטוח ופיננסים, המסייעת לעסקים לצמוח ומעניקה הלוואות באישור מהיר, תנאים טובים וסכומים גדולים. פתחנו את המרכז לצמיחה פיננסית, המעניק לכם ידע רב הן ברמת ההקמה והניהול של העסק, והן בהיבט הפיננסי, והכל ללא עלות. יצרנו ארגז כלים דיגיטלי המאפשר לבצע מגוון פעולות בנקאיות גם מאתר אינטרנט ייעודי ללקוחות עסקיים וגם מאפליקציית פועלים לעסקים 2. ולסיום, הבנק מציע ללקוחותיו 3 חודשים חינם על חבילת הבסיס ומגוון שירותים בביזנס גרו, מערכת מתקדמת המרכזת במקום אחד מגוון כלים מתקדמים של חברת PBG לניהול העסק. אנחנו מבטיחים להמשיך ולפתח כלים דיגיטליים וכלים פיננסיים שישרתו עוד ועוד עסקים. פועלים איתכם בכל החלטה.